در همین این دوستی که الان زنگ زد یه حالت بازی رو بازی کرد. این یه بازیگر بود. این یه آرتیست. خیلی بجا هم زنگ زد چون ما الان در استودیومون من دوربینا رو میزون میکنم، دوستانی که رو خط هستن رو خط بمونن. من دوربینا رو میزون میکنم. ما مهمونی داریم در برنامه‌مون دوستان عزیز. تخفى نجد زكم بفريد كمان شاید تبینی. بله اینا بله ما مهمونی در برنامه داریم. یه ذره دوربین بعد پایین در مهمونی در برنامه داریم که این دوست عزیز که با ما هستن ایشون کارگردان فیلم هستن. کارگردان یک فیلم ایرانی که در اسرائیل میخواد درست بشه. این فیلم ایرانی به اسم بابا جون و کارگردانش یک اسرائیلی ایرانی تباره که دنبال بازیگرهای ایرانی میگردن، چهره‌های مختلف. بله. بیا باشون با صحبت سنای مختلف. بله. شلوم لخ نوع میکروفون که برا کنی خفه لخت میکروفون که اوکی הכל בסדר, היי. יפינתם, איזה כיף פה. איזה אווירה ואנרגיה. עכשיו שומעים אותך מצוין. אהלן. אהלן, שלום לך נועה. שלום, שלום. בוא, אנחנו רואים אותך גם כאן בבירור, גם דרך המצלמה שלנו, רק אני... כן, שנייה. איך לכוון אותה? שנייה, טיפה יותר טוב. יופי. עכשיו, כן, בסדר? את צריכה להגיד לי. You know camera. בלה. קודם כל מאוד שמחים שאת הגעת איתנו לכאן לאולפן שלנו. אנחנו שמחים שבאת. בואי ספרי, אנחנו מבינים שיש סרט, שהסרט הולך לדבר על קהילה הפרסית בכלל או על הפרסים בישראל. לא, זה לא הפרסים בישראל, זה סרט איראני, ישראלי, ראשון שמצטלם בישראל. זאת אומרת... שהוא יכל להצטלם לצורך העניין בכל מקום בעולם. איך הוא איראני? למה הוא איראני? כי מדובר על התרבות האיראנית, על משפחה פרסית מסורתית, עמלה ומשפחה שחיה במשק, במקרה בדרום הארץ, אבל זה אין קשר מהותי לישראל. סיפור של הסרט איראני. סיפור איראני על משפחה נחמדה, טובה, מסורתית, אבא ואימא ובן יחיד. גם המפיקים או במאים הם פרס איראנים? הבמאי הוא במאי פרסי בשם יובל דלשד. דלשד, יענו שמחה בלב. לא יובל מבולבל. לא יובל המבולבל, הוא בכלל לא מבולבל. אגב, יובל המבולבל הוא גם פרסי, זה יובל שם טוב. כן. אוקיי? והסיפור הוא נלקח מהשורשים של החיים של יובל כמובן, אבל הוא מעורב בסיפורים רבים שהוא ספג במהלך השנים. סרט מאוד מרגש על באמת יחסים עדינים ומרגשים בין משפחה, בתוך המשפחה, עם הסבא ועם האבא ובין ההורים ויש להם ילד יחיד. והתשוקה של ההורים שהבן ימשיך את דרכם ויקח את המשק וימשיך אותו, והבן שהוא כבר קרוב לגיל 10 בוגר, בין 15-16 שכבר יש לו את האהבות והתשוקות שלו, ובעדינות ובכבוד להוריו מנסה למצוא את הדרך שלו וכל מה שמתרחש מסביב. ממש כאילו חיים אותנטיים של איראנים عالم خداشیم به اسرائیل. رانی جان ازشون بپرس که هدفشون از ساختن این که میخوان یک ایرانی خلص باشه، ایرانی کاملا زبان فارسی. هدفشون از این کار چی؟ از این ساختن این فیلم چیه؟ شوالت קודם כל מה המטרה בשביל לעשות הסרט הזה ולמה שחקנים חייבים להיות איראנים, פרסים? אז ככה, זה יכול בעצם להיות סיפור שיכול להתרחש בעצם בכל מקום, אבל ככל שאני, כי אני לא באה מהרקע האיראני והפרסי, אבל נתגלתה בפניי קהילה מדהימה, גם פה בארץ וגם בכלל לאט לאט. זה תרבות מאוד מיוחדת, כמו רקמה ככה עדינה, שיש שם רגישויות ויש הרבה אמוציות ורגשות ככה סוערים והמון אהבה. וזה יכול להיות לכאורה סיפור בכל משפחה, אבל פה זה כמו שירה. זה עוד יותר עדין, זה עוד יותר מורכב, זה כמו שהשפה, כי אני שומעת אתכם, אז אני שומעת את הצלילים, כי אני לא מבינה לגמרי, וזה ממש כמו שירה. אז ככה גם החיים הם קצת יותר, כמו לא שירים, אלא שירה, שזה יותר מורכב ועמוק ובא מפה. אז ככה גם המערכות יחסים של האמא אל הבן, של האבא
כאילו אל הבן שלו, של האבא עם האח, שבעצם השאיר אותו ונסע לאמריקה, והשאיר על כתפיו את המשק של המשפחה, והסבא שבעצם יושב שם ורואה את ההמשכיות של המשפחה. אז יש שם דברים מאוד מרגשים. אני מבין שמאוד חשוב לכם שזה יהיה אותנטי, זה ממש איראנים שכמה שנים בארץ. עכשיו, בוא תסבירי מה את דורשת, אנשים שרוצים נגיד לבוא לאודישן של הסרט הזה, מה התנאים, היום הם צריכים להיות, אולי הם צריכים להיות שחקנים מומחים או שלא צריך להיות מומחים. בוא תסבירי קצת, אז זהו, אז אני אספר. כי הרבה, כשאני הודעתי שאת צריכה להגיע לכאן, הרבה אמרו לי, מה, התקשרו אליי, וואו, תגידי, מה התנאים, אנחנו רוצים לבוא, אנחנו רוצים לראות, אנחנו רוצים לשאול אותנו. בוא תסבירי. אז יופי, אז רגע אני אציג את עצמי שחוץ מזה שקוראים לי נועה, אני המלהקת של הסרט. מלהקת זה מי סלקשן, הקאסטינג דירקטור שבוחר, מוביל. זאת שאומרת, don't call us, we call you. כן, אבל אני קצת יותר נחמדה. אוקיי. אבל כן, אז אנחנו מחפשים בשני מישורים. אחד, זה נקרא non-actors. אוקיי? non-actors זה אנשים אמיתיים, אותנטיים, שחיים את התרבות הזאת, שמדברים את השפה, שיכולים, אנחנו לא צריכים להסביר הרבה, וזה בתוך האור שלהם, בתוך הדם שלהם, זה קרה להם, זה קורה להם, אז אנשים כאלה. זה אנשים שהם בגילאים של, הנשים זה סביב הגילאים 35-40, זה התפקיד של האמא. Okay. התפקיד של האבא זה סביב הגילאים 40-45. יש את האח שהוא ככה לקראת ה-50, יש את הסבא שהוא כבר קרוב ל-80, okay. יש את החברים שהם גם בני 45-50, ויש לנו גם חבר טוב שהוא ערבי שעובד שנים עם האבא, והוא ממש הקול השפוי שלו, אבו איברהים, שעובד יחד איתו. אז זה שחקן ערבי? ואם יש מישהו שהוא מקשיב לו... יש לי מישהו, זה בגיל 80, זה לא 80, אבל זה בדיוק... לסבא? כן, סבא, שרוץ לבן, זה גם שחקן. אצל הפרסים כל אחד יש לו כמה... והגיבור שאנחנו מחפשים אותו, ופה אני רוצה להדגיש והכי חשוב, ילדים נחמדים. של הקהילה הפרסית, ילדים נערים, בני 14-15, בעדיפות למי שדובר את השפה, וזה נדיר, כי ככל שאני מגלה פה, אבל יש כאלה שמדברים. אבל יש כאלה ששימרו את זה, או כאלה שעלו לא מזמן. אז זה ילד, אנחנו עושים את מוטי שלנו, ילד בן 14-15, שיבין באמת את התרבות של הכבוד להורים, שזה משהו שאני חייבת להגיד לכם ש... נכון. I don't know how to do it, אבל עדיין את הכבוד להורים, אבל הוא לא מוותר על החלומות שלו. אז באמת הקושי והדילמה, איך אני אוהב את אבא שלי, מעריך אותו, מכבד אותו, אבל גם מכבד את עצמי וממשיך בדרכי שלי. אז זה בעצם המהות של הסרט. לכל הרבדים. אני מאמין שיש לנו המון ילדים כאלה, אני במקרה די-ג'יי במקצוע. בואו, חבר'ה, ב9 באוקטובר. שנה עשיתי הרבה בר מצוות, ומתוכם הרבה חתני בר מצווה, שאת הדרשה שלהם קראו בפרסית. וואו. אז באמת אני מאמין, אני קורא להם לכל האיראנים וכל הקהל המאזינים שלנו, ששומעים אותנו כרגע, או שרואים אותנו דרך המצלמות האינטרנטית שלנו, דרך השידור, או שרואים את השידור חוזר, שאנחנו שמים את זה ביוטיוב, וכמובן זה ירוץ בין פייסבוקים של החבר'ה. אז באמת, אם יש לכם ילדים שיש להם את הכישרון, או אתם, אם אתם חושבים שאתם כישרונים, חייב שיהיה כישרון במשחק. אנחנו, בחלק של, אני אספר רק קצר, בחלק של הנון-אקטרס, אתה לא צריך להיות שחקנים, כי אם אתה חי את זה, זה זה. אז מספיק שאני אספר לכם, אנחנו ראיינו שחקן, יש גם שחקנים מקצועיים שאנחנו מביאים מהעולם. זה סרט שישודר, יופץ בכל העולם, לא רק בישראל, כי זה סרט איראני לכל דבר. אז עשיתי אודישנים לשחקנים מאנגליה ולשחקנים מ-LA. שחקנים איראנים. כן, איראנים. ומספיק שסיפרתי להם רק בקווים כלליים על הסיפור, הם התחילו לדמוע ולספר על זה, והם פתאום הרגשת שבעצם הם מדברים על החיים שלהם, איך הם עזבו את איראן, ואיך הם באו. מאז שדיברתי דה עכשיו, אני 10 פעמים הולך למקלחת, עושה מול המראה. כן, خبرانی جلالش شنوندگان ایرانی ما هیچی نفهمیدن. برنامه ایرانی היא אומרת שאני תרגם. یه چیزی توضیح ایرانی راجع به این فیلمی که قراره بسازن بده. אז כמו שאמרתי, دوستان عزیز شنوندگان ارجمند رادیو ران، همونجوری که می‌بینید خانم نوآ با ما هستن که ایشون همونطوری گفتم کارگردان فیلمی هستن که این فیلم درباره زندگی ایرانیان
مقیم اسرائیل در اسرائیل. یعنی یک خانواده ایرانی که تازه به اسرائیل آمدن، مثلا اومده در اسرائیل و اون مسلماً پدر اون احترام خودشو داره به پدر بزرگ و دوست داره که پسرانشون هم راهشون رو ادامه بدن مثل پدر و مسلماً اون پسر امکان داره راه دیگه رو انتخاب کنه. تمام این فیلم درباره زندگی این مردم در حقیقت شنوندگان خوب نازنین میخواد نشون بده که ایرانی‌ها چقدر به بزرگتر از خودشون رسپکت میذارن، احترام میذارن. حتی ما یادمونه که پسر جلوی پدر پاشو دراز نمیکرد اگر یادت باشه رانی عزیز. من کاوچلش بین عبا سیگار نمیکشی جلوی پدر. خلانو ماشینیم نیست نهوریم شدن. میذاش احترام میذاش و این درون ما ایرانی‌ها هستش که به خانواده بزرگتر از خودمون، پدر و مادر بزرگا و پدر بزرگا احترام بذاریم و خدا رو شکر تو ایرانی‌ها هست و سرکار علیه میخوان که این ذات مردم ایران رو در یک خانواده کاملا ایرانی نشون بدن به صورت یک فیلم 2 סاعته. خیلی خوشحالی. אני רק אומרת שהיופי, מה שאני הרגשתי, שמעבר באמת למסורת ולכבוד ולחינוך הנכון, אבל יש שם המון אהבה. כלומר, זה לא בא ביד נוקשה, זה בא מתוך הלב. וזה דבר מדהים. זה ממש דבר מדהים. אני רוצה להגיד את הדבר החשוב. ב9 לאוקטובר, שזה יום רביעי הבא, אנחנו עורכים אודישנים בסינמטק חולון. מוזמנים מי שמרגיש שהוא רוצה לקחת חלק בסרט, שהוא חושב שהוא יכול לתרום. אמנם יש את התפקידים המסוימים, אבל יהיו עוד הרבה דברים מסביב. כמובן שכל סרט יש בו תמיד את השכנים, ואת האנשים ברחוב, ואת האנשים בבית כנסת, ואת הילדים בבית ספר. ניצבים וביטים, ובכלל כדי לתת לזה באמת תחושה שזה קורה וזה אמיתי. אז בבקשה תבואו בין השעות 6 בערב עד ל10 בלילה, כל אחד מתי שנוח לו. יכולים לבוא גם כמשפחה, אבא, אמא, ילד, סבא, סבתא. יש גם דמות של סבתא בת כמה שיותר, שהיא שם נותנת איזו תפילה. אז באמת כל מי שמרגיש שהוא יכול ורוצה, מוזמנים, סינמטק חולון ב9 לחודש. אני אשמח לפגוש את מי שבא. פמוד. ויש גם שיר שהוא היה ההשראה של הבמאי. בואו נשים, הם לא כל כך יש אותו באיכות טובה, אבל אפילו רק כי כנראה שמכירים אותו, הוא שיר מאוד עדין, הבנתי שלאיראנים זה... מורגה סהר אולי? איזה שיר? מורגה סהר? זה בלש. איך את יודעת זה שירים באמת? הבנתי שבטוחים וואלה, כבוד באלוהים. זה על תרנגול שרוצה לברוח לחופשי. מורגה סהר. אז פמוד. זה מקור ההשראה של הסרט? זה, בוא נגיד, המנגינה של הלב לסרט, הרצון. עזיזה, זה גם הפסקול של הסרט? یک بانوی اسرائیلی این آهنگ مرغ سحر که مال زنده یاد بنان می باشد. این آهنگ הזמן היה בנן ששר את השיר? יש לה את כל ההיסטוריה של מוזיקה פרסית. و احساس میکنه تمام وجودش یک بانوی اسرائیلی، فارسی نمیدونه ولی تمام وجودش از این آهنگ سرشار از احساس و عشق میشه. הבנתי אותך. I love you. بسیار زیبا است. بنا. اوکی، پس دوستان شما رو دعوت میکنیم که روز چهارشنبه این هفته 9 اکتبر که این 9 اکتبر ساعت 6 بعد از ظهر در סינמטק חולון. אני רק רוצה להגיד לכם, התאמנתי על זה הרבה בבית.
אתם מוכנים? קודם כל, תודה שהערכתם אותי, ובאמת אני מקווה לפגוש את כל מי שמרגיש שהוא רוצה להיות חלק מזה, ולהגיד לכולם, חודה אפס. חודה. בשבת שלום. איזה חמודה, איזה יופי, איזה מתוקה. כל הכבוד, כל הכבוד, זה ריספקט. אנחנו מאוד שמחים שבאת, אנחנו מודים לך, ואנחנו מאחלים לך בהצלחה, לך וכל ההפקה של הסרט בבא ג'ון, ואנחנו בעזרת השם... אבל למה בבא ג'ון? זה הילד שלו, זה נכון? בבא ג'ון זה... אבא יקר, אבא נשמה. אבא יקר, והוא בשבילו, הרי הוא אומר לו, אבא שלי, הנשמה שלי. אבא נשמה. וזה גם האבא וגם הבן, אבא נשמה, זה הכל ביחד. אנחנו מאחלים לך בהצלחה. תודה רבה. גם באודישנים, וגם מאחלים לכל החבר'ה שרוצים להשתתף באודישנים, כמובן שלהם בהצלחה. מואפריות רבה לדוסון הרזים מקודים, ובעזרת השם, שזה יעלה על האקרנים, אנחנו נזמין אותך שוב. אוקיי? תודה רבה. תודה לך. נעים מאוד, ממי. תודה. אנחנו נשים וידאו של אחד הזמרים, ונמשיך את התוכנית של שוחי בזאר שלנו. بجوزه دوستان عزیز فیلم آهنگ بعدی از شعبت یوم جدید از شعبت یوم یا آهنگ رو ببینیم و امشب پیراهن تازه